פרק נון תהילים. מזמור לאסף, אל אלוהים אדוני דיבר, ויקרא ארץ ממזרח שמש עד מבואו, מציון מכלל יופי אלוהים הופיע, יבוא אלוהינו ואל יחרש, אש לפניו תאכל וסביביו נשארה מאוד, יקרא אל השמיים מעל ואל הארץ לדין עמו, יספו לי חסידי קורתי וריתי עלי זבח, והגיגו שמיים צדקו, כי אלוהים שופט הוא סלע, שמעה עמי ואדברה, ישראל ואידה בך, אלוהים אלוהיך אנוכי, לא על זבחיך אחיכך, ועולותיך לנגדי תמיד, לא ייקח מביתך פער מקללותיך עתודים, כי לי כל חייתו יער בהמות בהרי א', ידעתי כל אופערים וזי שדי עמדי, אם הרעב לא אומר לך, כי לי תבל ומלואה, האוכל בשר אבירים ודם עתודים אשתה, זבח לאלוהים תודה ושלם לעליון נדריך, וראיני ביום צרה אחלצך ותכבדני, ולרשע אמר אלוהים מה לך לספר חוקי, ותישא וריתי עלי פיך, ואתה שנאת מוסר ותשלך דברי אחריך, אם ראית גנב ותרץ עמו, ואם מנעפי מחלקך, פיך שלחת וראה, ולשונך תצמיד מרמה, תשב באחיך, תדבר, ובין עמך תיתן דופי, אלה עשית וחירשתי, דימית היות תהיה כמוך, הוכיחך וערך לעיניך, בינונה הזאת שוכחי אלוה, פן אתרוף ואין מציל, זובח תודה יכבדנני ושם דרך אראנו וישע אלוהים.